צלמת אותי? אוקיי, אני אצל לילי טוויזר, שפית פרטית שמצאנו אותה דרך חברים, פתחה לנו שולחן לחברת פיטרו ולבני הזוג של עובדי החברה. אנחנו אוכלים אוכל פרסי אותנטי, ולי אין כל כך מושג באוכל פרסי אותנטי, כי נוסף לכל הצרות אני גם טבעוני בדיאטה, ולילי הכינה לי אחלה אוכל. אז אם אתם מגיעים לאזור, אני ממליץ בחום להרים טלפון ללילי. אתם רק צריכים להגיד אנחנו באים, זה הכל. זה מה שנשאר. זה הכל. ולבוא, ליהנות, אירוח יד המלך. כיף, תבואו. והנה השולחן של לילי. טעים. טעים מאוד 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 טעים. גם להעמיד שלא תיפונו. לילי היה טעים. היה אש. לא נורא, אני תודה רבה. אחלה אוכל. אתה פשוט צריכה לברך. אני כמעט התחילה הוא מסכים עם זה, קצת את בעלה של עינת